אוקיי, תגידי, אני יודעת אני עדיין בדיכאון מהחתולה. כן, היא יודעת שהיא חיה, היא תהיה חיה אפילו יותר טוב ממה שהיא תהיה בלי אני תמיד מחפשת את הילדה הזאת. כשאני אתחיל לבית ספר הם אני אגיד אפילו לה. לא יודעים מה הסיפור האמיתי שקרה לחתולה. גם אני לא. את יודעת. מה? בקיצר, בואי, אנחנו תראי את השיער שלך. לקחנו אותה מתישהו מלא פעמים לפארק פה העירוני, מלא פעמים לקחנו אותה לפארק העירוני, ואז פעם אחת ראינו אותה לפארק העירוני שהיא חיפשה אותי ואותה, והיו מלא בנות שרצו אותה, ואני הבאתי אותה אחת לילדה. הילדות? כן. מהבית ספר שלי, וכשאני אתחיל לבית ספר אני אומר לה שהיא מחסנת אותה ומחזירה אותה לבניין. היא כבר חסנה אותה. אז היא תחזיר אותה בעניין. שתחזיר אותה.